שלום לכולם, אני דוקטור יהודית אפרשטיין, ראש תוכנית לתואר שני במערכות תבוניות באפקה. היום במפגש אני אספר לכם על מערכות תבוניות, ממה הן מורכבות, כיצד ניתן לבנות אותן, ומה מציעה התוכנית במכללת אפקה למערכות תבוניות. בעשור האחרון אני עוסקת בתחום של יישום אלגוריתמים של בינה מלאכותית למערכות אינטליגנטיות בכל מיני תחומים, בתחומים רפואיים, ביטחוניים ועוד. למדתי את העולם האמיתי, אני יודעת מה האתגרים שקיימים בעולם האמיתי, ואני יודעת שאחד האתגרים זה מחסור בכוח אדם בתחום הזה שהוא כל כך חם היום. אז העולם הזה היום משתנה בקצב מסחרר. אנחנו, כאנשים, בני אנוש, צרכנים, רוצים שהכל סביבנו יהיה חכם. רכבים חכמים, טלפונים חכמים, אלה דברים שאנחנו חושבים עליהם, משתמשים בהם יום-יום. ביגוד חכם שיאפשר מעקב אחרינו כשאנחנו מטיילים בהודו או בדרום אמריקה. ביגוד חכם שיאפשר מעקב אחרי תהליכים פיזיולוגיים בגוף כאשר אנחנו מתאמנים. רפואה מותאמת אישית. תיקים פיננסיים מותאמים אישית. דברים נוספים שמותאמים אישית שאנחנו חולמים עליהם. אנחנו רוצים שהכל סביבנו יהיה חכם. כי אנשים אנחנו יכולים לחלום על הדברים. כי מהנדסים אנחנו יכולים להתחיל לבנות אותם. אז מה זה בעצם מערכת אינטליגנטית? מערכת אינטליגנטית או מערכת לומדת או מערכת תבונית, זה בעצם מערכת שמורכבת משלושה חלקים עיקריים. החלק הראשון עוסק בקבלה של הנתונים. הנתונים יכולים להיות מסוג שונה. זה יכול להיות טקסט, זה יכול להיות אודיו, זה יכול להיות וידאו, זה יכול להיות נתונים שהתקבלו מסנסורים, למשל, שמודדים פרמטרים פיזיולוגיים או כל דבר אחר. זה בעצם החלק הראשון של perception, קבלה של הנתונים. החלק השני של כל מערכת זה בעצם ניתוח של הדאטה שהתקבל. החלק הזה הוא הליבה של המערכת והוא מבוסס אלגוריתמים של למידה חישובית, למידה עמוקה, בינה מלאכותית ועוד. ויש החלק השלישי שבלעדיו אין מערכת תבונית. בעצם כל מערכת נבנית לאיזשהו צורך. האם זה מערכת התראות, מערכת המלצות, מערכת בקרה? כל מערכת בעצם נבנתה לאיזשהו צורך, ולכן המערכת צריכה לקבל החלטות. החלק הזה של המערכת הוא לא פחות חשוב משני חלקים שתיארתי אותם קודם. אז בעצם יש perception, cognition ו-learning, אלה הם, ו-action, סליחה, אלה הם החלקים העיקריים של כל מערכת תבונית. מה הדרישות שלנו ממערכת כזאת? קודם כל אנחנו רוצים שהמערכת הזאת תוכל להבין את הסביבה. המערכת יכולה להבין את הסביבה מקבלה של מידע טקסטואלי או וידאו או דאטה מסנסורים. אם למשל אנחנו חושבים על רכב אוטונומי שמאובזר על ידי מצלמות ולידרים ורדרים וסנסורים נוספים, אז בעצם המידע שמגיע מהסנסורים האלה צריך לגרום למערכת להבין מה קורה בסביבה. הדבר השני שאנחנו רוצים מהמערכת, שהמערכת תוכל לקבל החלטה אופטימלית, ומה שעוד יותר מורכב ומעניין, שההחלטות האלה נעשות בתנאי אי-וודאות. היא צריכה להבין את המידע, צריכה לקבל החלטה בסביבה משתנה. היא צריכה להתאים את עצמה לסביבה, אם חלו שינויים במפות, אם חלו דברים פתאומיים שלא היו במידע קודם, המערכת צריכה לדעת להתאים את, את עצמה לסביבה המשתנה. ומה שלא פחות חשוב, המערכת צריכה להיות נוחה לנו לשימוש. זאת אומרת, אנחנו רוצים שהאינטראקציה שלנו עם המערכת תהיה טבעית ככל האפשר, שהמערכת תבין את הקול שלי, את השפה שלי, את התנועות שלי, ושאני אענה ממנה בצורה מיטבית. עכשיו, דרישות אלה משנות או מעצבות מחדש את היכולות שלנו כמהנדסים. מה בעצם אנחנו צריכים להיות מסוגלים לעשות כדי שמערכת כזו תהיה קיימת. אז אנחנו כמהנדסים צריכים להבין קודם כל את השפה של מערכת תבונית. אנחנו צריכים להבין את המוגבלויות של מערכת תבונית, את היכולות והמוגבלויות. זה לא פחות חשוב. חשוב לנו מאוד להבין כיצד מערכת כזו תיכנס
לקונטקסט של חברה או מפעל, כיצד היא תתממשק לדברים שכבר קיימים. כיצד לבנות אותה כמערכת שלמה, כיצד לבחון אותה, כיצד להבין מה הביצועים שלה. המוצר הזה, מערכת אינטליגנטית, הוא מוצר לגמרי חדש. הוא שונה מהותית מהמוצרים שהיו קיימים בהנדסה קלאסית. בהנדסה קלאסית, או שהמרכיב, החלק, המכלול, עובד, או שהוא לא עובד. במערכות אינטליגנטיות, מערכות מבוססות, אלגוריתמים של בינה מלאכותית, הדבר הוא אחר. יש מה שנקרא ודאות או סבירות של תוצאה. אנחנו מדברים כאן על מוצר שהוא מוצר הסתברותי. זה חשוב וצריך להבין את ההשלכות של זה. אז מה בעצם צריך לדעת כל מהנדס שהולך לעבוד על מערכת אינטליגנטית? קודם כל, כפי שתיארתי את המערכת, יש את הליבה של המערכת שבה נעשה כל העיבוד של המידע. הליבה הזאת מבוססת על אלגוריתמים בסיסיים בעולם של למידה חישובית, machine learning, ובינה מלאכותית, artificial intelligence. בנוסף, כיוון שהדאטה יכול לבוא בכל סוג, המהנדס צריך להבין גם מה זה סנסורים, וגם מה זה תמונה, ומה זה טקסט, ומה זה וידאו, וכיצד לנתח כל סוג של דאטה. צריך להבין מאיזה סנסורים, או מאיזה מקור בעצם הדאטה מגיע. צריך להבין כיצד הסנסורים, אם יש רבים במערכת, מתקשרים זה לזה. אז אנחנו צריכים לדעת גם כיצד לנתח אותות, כיצד להבין דאטה סנסורי. אנחנו צריכים להבין גם ב-IoT. אלה הדברים שהם נחוצים רק לשני הדברים הראשונים שציינתי. עכשיו, כיוון שהמערכת מקבלת החלטות בתנאי ודאות, אנחנו צריכים לדעת מודלים לקבלת החלטות. אנחנו צריכים לדעת סטטיסטיקה בסיסית. אנחנו צריכים לדעת אלגוריתמים יותר מתקדמים, שהם היום state of the art בניתוח וידאו, אודיו וטקסטים. Deep learning, זה אחד הדברים הבסיסיים במערכת תבונית. אנחנו צריכים לדעת כיצד לעשות ויזואליזציה לדאטה, וכמובן כיצד ליישם את כל מה שתיארתי עד עכשיו במערכות אמיתיות. האם זה מערכות של בינה עסקית, או מערכות של רפואיות, או מערכות תחבורה חכמה. עכשיו, מה בעצם קורה באפקה? אפקה היא מכללה להנדסה. יש באפקה 6 תוכניות לתואר שני, לתואר ראשון, 4 תוכניות לתואר שני. לומדים באפקה כ-3,200 סטודנטים. יש מספר מרכזי ידע שעוסקים בשיתופי פעולה עם אקדמיה ותעשייה, עוסקים בייעוץ לחברות, בתחומים שונים. ואנחנו אחת התוכניות לתואר שני. תוכנית חדשה, תוכנית לתואר שני במערכות תבוניות, שהיא בעצם תוכנית אינטרדיסציפלינרית. אנחנו מזמינים ללמוד אצלנו מהנדסים מכל התחומים, כי אנחנו מאמינים שלכל מהנדס או לכל בוגר של מדעים מדויקים, התוכנית הזאת יכולה לתרום. בעצם אתם יכולים לקחת את התובנות שלכם, את הידע שלכם מהתוכנית, כל אחד לתחומו. התוכנית בנויה לשנתיים, 5 סמסטרים, ומיועדת כאמור, לבוגרי הנדסה ומדעים מדויקים. בעצם אנחנו מציעים קרוב ל-20 קורסים במסגרת התוכנית. 2 קורסים מתוך התוכנית הם קורסי השלמה, כדי להביא את כל אוכלוסיית הלומדים לאותה רמה. קורס אחד הוא קורס בהסתברות וסטטיסטיקה, למי שבא מתחומי הנדסה כמו הנדסה מכנית, הנדסת חשמל, וקורס נוסף, אלגוריתמים ותכנות, שבא לתת בסיס של אלגוריתמים ותכנות לאנשים שלמדו, למשל, הנדסת תעשייה וניהול. אז בעצם כל תלמיד בהתאם לרקע שלו מקבל את קורס השלמה אחד. הקורסים האלה הם ללא נקודת זכות, אבל אנחנו מאמינים שהם חיוניים כדי להביא את הקהל שהוא כל כך הטרוגני אצלנו לאותה רמה. עכשיו, יש קורסי חובה. קורסי חובה כמובן מכילים את הקורס מתקדם בסטטיסטיקה ולמידה חישובית ולמידה עמוקה וקורס בקבלת החלטות וקורס בחיישנים ואותות. עכשיו אתם מבינים בשביל מה אנחנו צריכים את כל זה אחרי שסיפרתי לכם מה דורשת כל מערכת תבונית.
בין הקורסים יש גם קורסים יישומיים, כמו קורס בפלטפורמות לביג דאטה וכלים קוד פתוח למערכות תבוניות. יש גם קורס מתקדם יותר בעולם של reinforcement learning, למידה עם חיזוק. במסגרת התוכנית יש גם קורסי בחירה, סדנאות וסמינרים שבהם בעצם המטרה להתעמק בנושא מסוים. הקורסים האלה מאפשרים הרחבה של ידע בתחומים ספציפיים בהתאם לטעם של הסטודנט, ואפשר להעמיק ולרכוש ידע שאחר כך יעזור בביצוע עבודות גמר. אז בעצם מהקורסים המתקדמים אנחנו מציעים קורס ביישום של מערכות תבוניות בתחבורה, בערים חכמות, מערכות תבוניות ברפואה, מערכות תבוניות בעולם של רכבים אוטונומיים ועוד. אז כאמור, התוכנית מיועדת לכל מי שלמד הנדסה, כל מי שלמד מדעים מדויקים, ויש לו ממוצע מעל 80. יש לנו מלגות למי שהממוצע שלו מעל 90. תודה רבה שהייתם איתנו. שלום לכולם, אני מורן, ואיתי נמצאת דוקטור יהודית אפרשטיין, ראש התוכנית לתואר שני במערכות תבוניות. שלום יהודית. שלום מורן, ושלום לכולם. שלום. אתם מוזמנים לשלוח לנו שאלות בצ'אט. בינתיים אנחנו נתחיל עם שאלות נפוצות. יהודית, ספרי לנו, כיצד בנויה התוכנית לתואר שני במערכות תבוניות? אז התוכנית היא תוכנית מובנית. אנחנו מתחילים מקורסים בסיסיים, ומתקדמים לקורסים יותר מורכבים, עם אלגוריתמיקה יותר מתקדמת, עם מודלים שהם state of the art, ולקראת סמסטרים אחרונים אנחנו מגיעים לקורסי בחירה, כאשר התחום הזה הוא תחום דינמי, והתוכנית שלנו היא תוכנית דינמית. אז רשימה של קורסי בחירה שראיתם עכשיו יכולה להיות רלוונטית לשנה הקרובה, פחות רלוונטית לשנה הבאה, כל הזמן אנחנו מחדשים משהו ומביאים דברים מאוד מעניינים. למשל, השנה נכנס לנו קורס מתקדם חדש שקשור לאתיקה של מערכות AI. נכנס לנו קורס מתקדם מעניין מאוד בתחום של עיבוד דיבור. נכנס קורס באוטומציה של תהליכים במשין לרנינג. אז אתם מבינים, כל זה מאוד מאוד דינמי. אבל מה שחשוב, התוכנית היא תוכנית מובנית. היא מתחילה בסמסטר חורף, מומלצת לשנתיים. חלק מהאנשים פורסים את התוכנית לשלוש שנים, מאחר ורוב התלמידים שלנו הם תלמידים עובדים. בנוסף לקורסים, שגם שמעתם עליהם בסרטון וגם הזכרתי עכשיו, יש חלק בלתי נפרד מהתוכנית, שזו עבודת גמר. עבודות גמר אצלנו נעשות או בשיתוף עם חוקרים של מכללת אפקה, או מנחים מאקדמיה, אוניברסיטאות אחרות בארץ ובחו"ל, או בשיתוף פעולה עם ארגונים וחברות למיניהם. עכשיו, כאמור, העבודות האלה זה חלק בלתי נפרד מהתואר, ובדרך כלל מתחילים בתחילת שנה שנייה, או סוף שנה שנייה של הלימודים. תודה, יהודית. יש לנו קצת שאלות בצ'אט. דניאל רוצה לדעת, או רוצה. כמה סטודנטים יש במחזור? אז בממוצע יש 30 סטודנטים במחזור. התוכנית קיימת כבר 5 שנים, וזה הממוצע, יש שנים שזה קצת פחות, יש שנים שאנחנו מגיעים ל-40 תלמידים. אבל כממוצע זה 30. אוקיי. מני טוען שנאמר לו ברישום כי הדרישה לקורסי הקדם, הסתברות או מבוא לתכנות, ירדה. האם הדרישה הזאת עדיין תקפה לאור מה שהוצג? אז הוא צודק. זה אכן ירד, והסיבה שהדרישה ירדה, כי הגענו למסקנה, אמרתי, התוכנית היא דינמית, משנים דברים. הגענו למסקנה שבעצם אנחנו צריכים בסיס משותף לכל התלמידים. מהסתכלות על דינמיקה לאורך השנים, הבנו שאנחנו צריכים קורס שהוא משותף, והוא קורס שייכנס בשנה הבאה, והוא נקרא מתמטיקה ל-AI. שם יהיו הנושאים הבסיסיים שאנחנו צריכים בהמשך התואר, כולל סטטיסטיקה, ועכשיו אנחנו פשוט לא מפרידים בין האוכלוסיות, כולם ילמדו את הקורס הזה, והקורס הזה יהיה עם 3 נקודות זכות. שאלה נוספת, יהודית.
האם יש הרבה תרגול ומימוש פרקטי או בעיקר תיאורטי? מה הם הקורסים הפרקטיים המשלבים גם שימוש בכלים בתעשייה? שאלה מצוינת. אז בואו נתחיל מעניין של הגדרות. כאשר אומרים תרגול, אם מתכוונים להרצאה בתרגיל באופן מסודר כמו שיש בתואר הראשון, אז בתארים שניים בדרך כלל אין את זה. האם יש תרגול בתור שיעורי בית? אז בוודאי כן. אז בסמסטרים ראשונים יש לנו שיעורי בית, ובמסגרת שיעורי בית האלה שבועיים או דו-שבועיים צריך לכתוב גם לפעמים שורות קוד, ובקורסים מתקדמים, שזה בערך החל מסמסטר שני-שלישי, יש מטלות ברוב הקורסים, בהתחלה יש מבחנים, אחר כך יש מטלות, ובמסגרת של המטלות האלה כל סטודנט או קבוצה של סטודנטים צריכה לבצע איזשהו מימוש, צריכה לפתור איזושהי בעיה, לצורך כך מתבצע מימוש של איזשהו מודל, שיפור של המודל, חידוש של האלגוריתם או של המודל, בעצם בצורה כזו אנחנו בונים יכולת של תלמיד, החל מסמסטר שני שלישי, לבנות מערכות או מודלים למערכות תבוניות, לתאר אותם וגם לכתוב עליהם. אז זה גם יישומי במובן של כתיבת קוד, זה גם יישומי במובן של פתרון בעיה מסוימת, וזה גם יישומי במובן של הצגה וכתיבה של דברים שנעשו. תודה יהודית. שאלה נוספת, האם יש ידע תכנותי שמומלץ להכיר לתחילת התואר? אז אנחנו לוקחים בחשבון שחלק מהתלמידים באים מהעולם של הנדסת תוכנה ומדעי המחשב, אבל הרוב לא. כלומר, התואר באופן עקרוני לא מצריך את זה. חוץ, בנוגע לשאלה הקודמת, אני רוצה להתייחס לעוד דבר נוסף. יש לנו למשל קורס שהוא כולו יישומי, כלים קוד פתוח למערכות תבוניות. הקורס הזה מתמקד ספציפית בכלי פייתון, ואנחנו החל מהשנה הבאה מקדמים אותו כבר לסמסטר ראשון. אז לא לדאוג, אנחנו לא יוצאים מתוך נקודת ההנחה שכולם מכירים את זה. אוקיי. שאלה נוספת, ניתן לקבל פטור על הקורס של 3 הנקודות לאור רקע קודם? סטטיסטיקה. לא. התשובה היא חד משמעית, אין לנו פטורים לתוכנית. אוקיי. סטטיסטיקה, קורס סטנדרטי שנלמד, הוא קצת שונה ממה שאנחנו מעבירים, אנחנו נוגעים גם למודלים של קבלת החלטות בתנאי ודאות, והקורס הזה פותח במיוחד בשביל התוכנית. אוקיי. יש לי שאלה נפוצה אחרת. כיצד ילמד הסמסטר הקרוב? אז אנחנו עובדים בהתאם להנחיות של משרד הבריאות, של מועצה להשכלה גבוהה, ובסמסטרים האחרונים למדנו בצורה היברידית. חלק מהתלמידים היו בכיתה, חלק התחברו מרחוק מהבית. סביר להניח שזה גם מה שיהיה בסמסטר הקרוב, אוקיי. שאלה נוספת, מה הן אפשרויות התעסוקה לאחר התואר? אז כיוון שמדובר כאן בתואר שני, ורוב התלמידים שלנו הם כבר עובדים בתחומי ההנדסה, לרוב בהתאם לרקע שלהם, אז דרך הטבעית זה לקחת את מה שאנחנו מלמדים לתחום העיסוק שלכם, ולשלב אלגוריתמים של בינה מלאכותית ולמידה חישובית בתחומי ההנדסה שלכם. אבל בהחלט אפשר לעסוק בפיתוח אלגוריתמים, בדאטה סיינס ועוד משרות נוספות. אוקיי, יש לנו שאלה, האם אפשר להתחיל ללמוד בסמסטר אביב הקרוב? כיוון שהתוכנית היא תוכנית מובנית, והקורסים של סמסטר ב' מתבססים על קורסים של סמסטר א', אז אין לנו אפשרות כזאת, אנחנו מתחילים רק באוקטובר. אוקיי. שאלה שאומנם ענית בסרטון, אבל אולי תחזרי, למי מתאים התואר השני במערכות תבוניות? אז בעצם לכל מי שלמד תואר ראשון בהנדסה או במדעים מדויקים ורוצה לצבור ידע בתחום המרתק הזה, כן, של מערכות לומדות, ורוצה או לעשות סוויץ' לתחום הזה ולהיכנס למשרה של דאטה סיינטיסט, כמו שדיברנו קודם,
או לקחת את העולם הזה להנדסה שלו. זאת אומרת, הדרישה הפורמלית שיש ממוצע מעל 80. האם יש תזה במסלול? לא, המסלול הוא ללא תזה, יש רק עבודת גמר, אבל אנחנו מאוד מעודדים תלמידים לעשות עבודות ברמה אקדמית גבוהה, ולפרסם בכתבי עד, בכנסים, אבל כרגע זה ללא תזה. אוקיי. מה מייחד את התוכנית באפקה ממסלולים דומים במוסדות אחרים? אפקה היא תוכנית יחידה שמסתכלת על מערכת תבונית בצורה הוליסטית, כוללנית. ברוב התוכניות מדובר באיזשהם רבדים של קורסים בבינה מלאכותית, אבל אצלנו לא רק, כמו שראיתם מרשימה של הקורסים, יש לנו גם קורסים שיש לנו קורסים שקשורים לכל שלושת הרבדים של מערכת תבונית, החל מפרספשן, קבלה של דאטה, ועד לקבלת החלטות. אז בעצם שיפור של מערכת כזו יכול לבוא מתוך הבנה יותר טובה של הנתונים, או ניתוח יותר מעמיק של הליבה, או מתוך מודלים של קבלת החלטות בתנאי ודאות, אוקיי? לא בהכרח להתמקד רק באלגוריתם של משין לרנינג. ולכן, מבחינת השוני של התוכנית שלנו, היא פשוט מכילה את כל המרכיבים של מערכת תבונית. חוץ מזה שנורא נחמד פה. זה נכון. יש לנו שאלה נוספת. האם יש אפשרות לוועדת חריגים לקבלה? כן, יש אפשרות כזו, למי שממוצע את הציונים שלו בין 75 ל-80, אבל הרקע שלו בהנדסה, או לחלופין, יש לו ממוצע גבוה, אבל הרקע שלו הוא לא בדיוק הנדסי, יש ועדת קבלה. אבל אני צריכה לציין שמוועדת קבלה אנחנו יכולים לקבל מספר מאוד קטן של תלמידים, אנחנו מדברים על 2-3, אבל יש הרבה בקשות, אז זה המצב. בסדר גמור. שאלות נוספות? יהודית, את רוצה להוסיף משהו נוסף? לא. נשמח לראותכם. יש גמישות, יש שאלה האם ישנה גמישות בבניית מערכת השעות? יש איזושהי רמה של גמישות, זאת אומרת, התוכנית מומלצת היא לשנתיים, אבל מי שרוצה לפרוס אותה לשלוש שנים, אפשר לעשות את זה, כלומר, כרגע אני מדברת על פריסה של קורסים, כן? אפשר לעשות את זה, ובמובן הזה יש גמישות, יש גם מערכת מומלצת לשלוש שנים, מי שיודע מרוב שהוא, זה מה שהוא רוצה לעשות. אוקיי, בסדר גמור. תודה. דוקטור יהודית אפרשטיין, תודה רבה לך, ותודה רבה לכם שהייתם איתנו. במידה ויש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים לפנות לצוות יועצי הלימוד בדף האירוע. תודה רבה. לילה טוב, יהודית, ערב טוב. להיראות.